אז שוב פעם, בפעם האחרונה, הנושא שאני אדבר עליו זה הסדרת שוק התרופות בישראל, ואני אתמקד בשני היבטים מרכזיים של הנושא, שהם ההיבט של פיקוח על מחירי תרופות וההשפעה של יבוא מקביל על הנושא של שוק התרופות הישראלי. זה מחקר משותף שעשיתי עם דוקטור יפעת נחמיאס ודוקטור תהילה רוזנצוויג פלדמן. הנושא המרכזי שהיה טריגר לדיון ולמחקר הזה הוא הנושא של יבוא מקביל. יבוא מקביל זו פרקטיקה שבה יש יבוא של מוצרים על ידי גורם שהוא לא הגורם, שהוא לא היבואן הרשמי לצורך מכירתם בשוק המקומי. במשך הרבה מאוד שנים היו בישראל הגבלות חמורות על יבוא מקביל בתחום התרופות, והחל מתחילת שנות ה-2000 משרד הבריאות אפשר יבוא מקביל בדרך של תיקון פקודת הרוקחים ותקנות הרוקחים, כשהמטרה במסגרת התיקון הייתה להקל על כניסת שחקנים לשוק הישראלי ולהגביר את התחרות ולהפחית כמובן את מחירי התרופות. עד היום לא נבדקה ההשפעה של הפרקטיקה של יבוא מקביל בשוק התרופות הישראלי, וגם מנגנון הפיקוח לא זכה לבחינה ובדיקה בשום צורה, ועל רקע זה החלטנו לעשות את המחקר. הדרך שבה נקבעים מחירי תרופות בישראל ומנגנון הפיקוח על מוסדרים כאמור מכוח חוק הפיקוח על מחירי מצרכים ושירותים ומכוח צו הפיקוח על מצרכים ושירותים משנת 2001, משרד הבריאות קובע את המחירים של כלל התרופות שמצויות תחת הפיקוח שלו, בין אם מדובר בתרופות מרשם ותרופות ללא מרשם, על בסיס איזשהו ממוצע מחירים שנהוגים במספר מדינות ייחוס מערביות נבחרות, שמדי פעם ההרכב משתנה, אבל מספר מדינות שהמשרד בוחר. לאורך השנים הצו תוקן ונעשו בו שינויים, אבל המודל הבסיסי של מדינות ייחוס נשמר, כאשר מנגנון הפיקוח בישראל באופן טבעי נועד להפחית את מחירי התרופות. כדי להבין את ההשפעות של המנגנון של הפיקוח על מחירי התרופות בישראל, עשינו מחקר כמותי שבדק את השינויים במחירים המרביים שנקבעו לתרופות מרשם בין השנים 2007 ל-2020, ואת המחירים המרביים שנקבעו לתרופות שאינן מחייבות מרשם בין השנים 2011 ו-2019, ומדי שנה קלנדרית חשוב לדעת שמשרד הבריאות מפרסם מחירון של תכשירים שמחייבים מרשם רופא, וככל שיש צורך הם מפרסמים גם עדכונים אם יש שינויים במחירים בעקבות שינויים בממוצע שערי החליפין. במועד ניתוח הנתונים עמדו לרשיתנו 27 מחירונים שפורסמו בין דצמבר 2007 לאפריל 2020, והם כמובן כללו את המחירון השנתי שפורסם על ידי משרד הבריאות, וגם את המחירונים שפורסמו בעקבות התכונים ככל שהיו כאלו. מה שבחרנו כמשתנה שעל בסיסו ניתחנו את השינויים במחירי התרופות, היה המחיר לרוקח, המחיר לקמעונאי, וכדי לבחון את השינויים במחירי התרופות, מה שעשינו, בדקנו כל שינוי במחיר של כל תרופה שפורסמה בכל המחירונים, בדרך של בדיקת המחיר הקיים בנקודת זמן מסוימת לעומת המחיר הקודם שפורסם לה. והיתרון המרכזי הוא שהצלחנו לחסות את כל התרופות שנכללו במשך כל השנים בכל המחירונים, ולא רק תרופה שחזרה על עצמה בכלל המחירונים. זאת אומרת, בדקנו הפרשי מחירים במחירי תרופות של כלל התרופות שנכללו בכלל המחירונים, ללא קשר למועד הופעתם במחירון. והממצאים המרכזיים המעניינים לגבי מנגנון הפיקוח זה שהיו לנו קרוב ל-60 אלף תצפיות בתקופה שבין דצמבר 2007 לאפריל 2020, ביחס לתרופות מרשם, והממצאים מראים שב-12% מהמקרים המחיר המרבי של תרופות מרשם לא השתנה מעת לעת, ב-28% מהמקרים נרשמה עלייה במחיר המרבי שנקבע לתרופות המרשם, וב-60%
מהתצפיות של כלל התצפיות שערכנו ביחס להפרשי מחירים, דווקא נרשמה ירידה במחיר המרבי של תרופות מרשם, זאת אומרת, ברוב התצפיות הפרשי המחירים היו ירידות, או לא היה שינוי, ורק בחלק יחסית קטן, 28% נוצפו עליות במחירים של תרופות מרשם. מעבר לזה, גם בדקנו את ההשפעה של פקיעת פטנטים, או פקיעה של צווי הערכה, ככל שהיו צווי הערכה לפטנטים, ביחס לתרופות אתיות. כיוון שמדובר בשוק עם מנגנון פיקוח, לא ציפינו לראות הבדלים דרמטיים במחירי התרופות, ובאמת כצפוי השינוי במחירי התרופות הממוצע בנקודות זמן שבהן פקע פטנט בארץ או פקע צו הערכה היה באמת זניח. סביב מועד פקיעת צווי הערכה ממוצע שיעור השינויים היה מינוס נקודה 0.18%, זאת אומרת ירידה של פחות משתי עשיריות האחוז, כמעט ללא שינוי במחיר. שיעור הירידה הגבוה ביותר שנצפה עמד על כמעט 19% ביחס לתרופה אחת, אבל שיעור השינוי במחיר המרבי של מרבית התרופות היה קטן ככלל. המחיר המרבי של חלק קטן מהתרופות עלה, אבל בשיעור של פחות מאחוז אחד, זאת אומרת אין השפעה דרמטית למועדי פקיעת פטנט ופקיעת צווי הערכה, כאשר אנחנו מדברים על שוק שמופעל בו מנגנון פיקוח על תרופות. חשוב לציין שביחס לתרופות ללא מרשם, בקרוב ל-98% ממחירי התרופות, בכל התצפיות שעשינו שם, לא היה שינוי בכלל. זאת אומרת, בתרופות ללא מרשם אין כמעט שינויים במחירים בכלל, שזה ממצא מעניין נוסף שחשוב לחדד אותו. דבר נוסף שרצינו לציין זה שהשינויים האלו במודל הפיקוח, לדעתנו השינויים במודל הפיקוח לאורך השנים אולי הם מסבירים באופן חלקי את הירידה במחיר המרבי של תרופות המרשם. רצינו גם לחדד שהמחיר המרבי לצרכן הוא מחיר מרבי, זאת אומרת קופות החולים בפועל יכולות לרכוש את מרבית התרופות במחירים נמוכים מאלה, וסביר להניח שהן עושות את זה גם בפועל. חשוב גם לדעת שקופות החולים מנהלות מסע ומתן ומקבלות כמובן הנחות על מחירי התרופות, כמובן לפי כוח השוק שלהן ונתח השוק שלהן, אבל אין לצערנו ידיעה לגבי המחירים בפועל, והמחירים האלה הם סודות מסחרים, והם כמובן לא הסכימו לשתף אותם איתנו, גם על בסיס פניות לפי חוק חופש המידע שהגשנו לקופות השונות. הנושא הנוסף שבדקנו במסגרת המחקר הוא הנושא של ליווי מקביל, ורצינו לבדוק עד כמה שוק התרופות הישראלי מאז שנת 2000 באמת יצר איזשהו שינוי במציאות ביחס לייבוא תרופות לארץ, ובאמת בתחילת שנת 2000, כמו שציינתי, היה שינוי מדיניות שאפשר לפתוח את השוק לתחרות, ותחרות שאמורה הייתה להביא לירידה במחירי התרופות לטובת המבוטחים, קופות החולים ובתי החולים. בעקבות המגמה הזו כמובן הגישו עתירות לבית המשפט העליון שבהם ניסו לטעון התעשיות, כמובן חברות התרופות הבינלאומיות, שהפרקטיקה של ליווי מקביל פוגעת בזכויות הקנייניות שלהם. זה עניין בריסטול מיירס נגד שר הבריאות, אבל הטענה שם כמובן הייתה שיווי מקביל מהווה הפרה של הפטנטים שלהם, ובית המשפט העליון דחה את העתירה וישרר כמובן את הלגיטימיות של ליווי מקביל של תרופות לישראל. עשינו כמובן מחקר גם על ההיבט הזה, והגשנו בקשת חוק חופש מידע לדעת עד כמה יש יבואנים מקבילים שפועלים בשוק הישראלי, ועד כמה השוק הזה כולל פעילות כזו. ומנתוני משרד הבריאות שנמסרו לנו עולה שמשנת 2000 ועד מרץ 2020 היו רק 4 פעילויות של יבוא מקביל, זאת אומרת אחוז זניח מאוד של פעילויות של יבוא מקביל. למעשה אין פעילות של יבוא מקביל בשוק התרופות הישראלי בכלל ב-21 השנים שחלפו מאז שהומצא הפרקטיקה הזו. חשוב להבין ש
יבוא מקביל קיים כפרקטיקה בעיקר במדינות אירופה ומדינות מתפתחות, וזו באמת אחת הדרכים המרכזיות לצד מנגנוני פיקוח על תרופות להוזלה נוספת במחירי תרופות. אז חשוב לדעת שזו דווקא פרקטיקה שכן עובדת בעיקר באירופה וגם במדינות מתפתחות. בארצות הברית, למרות שיש אפשרות לעשות את זה, כמעט ואין יבוא מקביל בפועל של תרופות. בדקנו מה החסמים המרכזיים ליבוא מקביל של תרופות בישראל, והתמונה היא מאוד מורכבת, אבל כן הצלחנו לזהות חסמים רגולטוריים שונים, בהם הליכי אישור מסורבלים ומכבידים שאולי מהווים חסם מרכזי גם בשוק הזה, חסמים חוזיים שקיימים ביחס לאפשרות לבצע פעולות של יבוא מקביל, למשל בדרך של מניעה חוזית, לעשות פעולות כאלה במסגרת חוזים שונים שיצרניות תרופות עושות, וגם פערי מידע גדולים בין הצדדים שעשויים להיות צדדים לעסקאות מהסוג הזה. וחשוב לציין שהפערים והחסמים האלה קיימים לא רק בשוק התרופות אלא ביחס למוצרים אחרים נוספים באופן כללי. חשוב גם לחדד ש קופות החולים שרוצות להבטיח רציפות בטיפול תרופתי, הרבה פעמים מעדיפות גם לסמוך על יבואנים רשמיים מאשר על יבואנים מקבילים, וכנראה זו אחת הסיבות שאנחנו לא רואים פרקטיקה יזומה כזו גם מצד קופות החולים או בתי החולים בארץ. המחקר שלנו מציע שורה של המלצות, בהם כמובן להקל על החסמים הרגולטוריים ולנסות לייצר אולי שוק מותאם גם לגודל השוק הישראלי, שעשוי אולי לשפר את המנגנון הזה של יבוא מקביל בישראל. וחשוב גם לחדד של המחקר שלנו, אין כמובן ממצאים ברורים לגבי העלויות לצרכן הישראלי ביחס למחירי תרופות. קשה לומר חד משמעית אם המחירים בארץ הם גבוהים, הם נמוכים. אפשר לומר שהם דומים למחירים במדינות אירופאיות שנתפסים כמחירים זולים במדינות המסוימות האלו, אבל אני חושבת שעדיין יש קושי גדול לומר אם המחירים עדיין סבירים או נמוכים או גבוהים. קשה לנו לומר משהו חד משמעי בהקשר הזה. תודה רבה.